שלום לכולם, אני נורית, אני בת 15 וחצי ואני גרה בכפר סבא. אני בחרתי לעשות את הכתבה שלי על ציונים. אז כמו שכולנו יודעות, ציונים זה דרך שבה אנחנו לומדות למבחנים, וזו לא דרך שמתאימה לרובנו. אני למשל עברתי מבית ספר רגיל לבית ספר דמוקרטי. למי שלא יודעת, בית ספר דמוקרטי זה בית ספר שבו אין ציונים ואין מבחנים, ויותר משקיעים בכל תחומי העניין שלך וכישרונות. אז ציונים זו רק שיטה שבחרה משרד החינוך, שמודדת עד כמה אנחנו יודעות לשלוף טוב את החומר במבחנים. אבל לא לכולנו יש את הכישרון הזה של השליפה בזמן המתאים, בייחוד אם אנחנו עייפות, לחוצות, או סתם לא זוכרות בכלל על מה דיברו איתנו במבחן. אנחנו לא באמת צריכות את כל המבחנים האלה שמורידים לנו את הערך העצמי ואת הביטחון. הם לא באמת משפיעים עלינו בחיי היום-יום. והנה דוגמאות לכך. כל חיי החברה שלנו, יצירתיות והדמיון, חוגים בתחומי העניין שלנו בכלל לא מצריכים את כישרון השליפה הזה שכל כך צריך במבחנים. לכל אחד מאיתנו ישנם כל כך הרבה כישרונות בתחומי העניין שלא צריכים להסתכם בציונים. לדעתי, הם לא קובעים עד כמה אנחנו חכמות או כמה יש לנו כישרון, ובטח לא יקבעו מי אנחנו. אני בטוחה שלא צריך להתרגש מציון נמוך, כי זה בסך הכל ציון, מספר, שלא משנה אם הוא יהיה 100, הכי חשוב שנדע שעשינו את המקסימום, ונהיה גאות בעצמנו שאנחנו מתמודדות עם כל לחץ, ובכל זאת עוברות את זה. לסיכום, אני חושבת שכדאי להצליח בלימודים, אך לא צריך להתייחס אל הציונים כאל מדד לכישרון שלנו. אני מקווה שנהנתם, ומקווה שהשפעתי להיות הכתבת שלכם. אז ביי.